זבחים דף י"ג, מתחילים בעזרת השם במשנה. יש ארבע עבודות שנפסל בהם הקורבן כשמחשבים במחשבה לא טובה. אם זה מדובר פה על קורבן פסח וקורבן חטאת שפוסל בהם מחשבה שלא לשמה, כשהוא שוחט קורבן חטאת למשל לשם עולה, לשם שלמים, הקורבן פסול. אותו דבר קורבן פסח בי"ד ניסן, כששוחטים אותו לשם קורבן אחר הוא פסול. יש ארבע עבודות שאם אחד מארבע עבודות האלה חושבים שלא לשמה, זה יהיה פסול. ועל זה מדברת המשנה. הפסח והחטאת, שזה שתי הקורבנות שלפי דעת תנא קמא הם נפסלים אם שוחטים אותם שלא לשמם, ששחטם שלא לשמם בעבודת השחיטה. אבל לא רק בעבודת השחיטה, גם קיבל. אם הוא קיבל את הדם שלא לשמה, הוא שחט לשמה אבל הוא קיבל את הדם שלא לשמה, או והלך, זאת אומרת השחיטה הייתה לשמה, הקבלה הייתה לשמה, רק ההולכה הייתה שלא לשמה, או וזרק, וכל העבודות היו לשמה, רק עבודת הזריקה הייתה שלא לשמה, כל אחד מהם, אם זה שלא לשמם, זה יהיה פסול. לא רק זה, גם אם זה יהיה לשמם ושלא לשמם, דיינו באותה עבודה של שחיטה למשל, הוא חושב שהוא שוחט את הקורבן לשמו ושלא לשמו, למשל קורבן פסח, לשם פסח ולשם שלמים, גם כן הקורבן יהיה פסול. אותו דבר להפך, אם הוא אומר בקורבן פסח לשם שלמים ולשם פסח, הקורבן יהיה פסול. לשמן ושלא לשמן, או שלא לשמן ולשמן, פסולים. והמשנה מפרטת כיצד לשמן ושלא לשמן, לשם פסח ולשם שלמים, שלא לשמן ולשמן, לשם שלמים ולשם פסח. אבל הרעיון הוא אותו רעיון, ברגע שאת שוחט או עושה אחד מהעבודות שלא לשמה, זה יהיה פסול, וגם אם אתה מחשב לשמה ושלא לשמה, או שלא לשמה ולשמה, גם אז הקורבן יהיה פסול. ממשיכה המשנה ומסכמת שהזבח נפסל בארבעה דברים. יש ארבעה עבודות חשובות שפוסלים את הקורבן אם באחד מהם חושבים מחשבה שלא לשמה. איזה ארבעה עבודות? בשחיטה, כששוחטים את הבהמה, את הקורבן, אם שוחטים אותה שלא לשמה זה יהיה פסול. בקיבול, כשמקבלים את הדם, אם עושים את זה שלא לשמה זה יהיה פסול. בהילוך, אם מוליכים את הדם ממקום השחיטה אל המזבח, אם זה שלא לשמה זה יהיה פסול, וגם העבודה הרביעית בזריקה, זריקת הדם על המזבח, אם היא נעשית שלא לשמה, הקורבן פסול. אם כן, גם עבודת ההולכה חייבת לעשות לשמה. רבי שמעון אומר, עבודת ההולכה, גם אם היא נעשתה שלא לשמה, הקורבן יהיה כשר. למה? רבי שמעון מעורר פה דבר מדהים. מעורר פה דבר פלא מאוד מאוד מעניין לשים לב אליו. שהיה אומר, אי אפשר שלא בשחיטה. אי אפשר להקריב קורבן אם אתה לא שוחט אותו בהתחלה. הוא יישאר חי, איך תעשה אותו קורבן? דבר ראשון, חייבים שחיטה. בלי זה אי אפשר. אותו דבר גם, אי אפשר שלא בקבלה. אתה חייב לקבל את הדם של הקורבן כדי שתוכל לזרוק אותו אחר כך על המזבח. אי אפשר גם שלא בזריקה. אבל אפשר בלא הילוך. העבודה השלישית, הולכת הדם, היא לא תמיד מעכבת. כי הרי אפשר לסדר בלי עבודת הולכת הדם. איך הדם יגיע למזבח? לא חייב להיות שדם הקורבן צריך להגיע למזבח. אפשר פשוט לשחוט את הקורבן ליד המזבח, ואז הקורבן יהיה ישר ליד המזבח, ולוקחים מהדם וזורקים בלי הולכה. ואם כן, עבודת ההולכה היא לא הכרחית, כיוון שלא הכרחית, אז היא לא מספיק חשובה, כדי שאם חושבים מחשבה שלא לשמה בעבודה הזאת, זה יהיה פסול כל הקורבן. כי הרי אפשר בלא הילוך, שוחט בצד המזבח וזורק, אפשר לשחוט את הקורבן ממש ליד המזבח ואפשר לזרוק את הדם בלי להוליך את הדם ממקום השחיטה אל המזבח. רבי אלעזר, הבך טוען שזה רבי אלעזר ברבי שמעון, כנראה רבי שמעון בר יוחאי, זה בדרך כלל רבי אלעזר ברבי שמעון, הוא אומר, המהלך, אז תלוי הולכה, פעם זה מעכב ופעם זה לא מעכב, תלוי איפה היא ההולכה. במקום שהוא צריך להלך, אם הוא כרגע הולך במקום שהוא צריך ללכת, איזה מקום הגמרא תבהר, מה בדיוק הוא מתכוון, אז מחשבה פוסלת, כי זו עבודה חשובה, כי הרי צריך ללכת במקום הזה. אבל במקום שאינו צריך להלך, אין מחשבה פוסלת. אם הוא כרגע עושה הולכה במקום שהוא לא מוכרח ללכת בו, אז המחשבה לא פוסלת בעבודת ההולכה. מה בדיוק נחשב מקום שהוא צריך להלך, ומה נחשב מקום שהוא לא, לא מקום שהוא צריך להלך, הגמרא תבהר. עכשיו, אמרנו שכל ארבע עבודות הקורבן, מחשבה שלא לשמה מעכבת בהם. אחד מארבע עבודות הדם זה קבלת הדם, שמקבלים את הדם של הקורבן בכלי שרת.
שואלת הגמרא וקבלה מפסלה, וכי מחשבת שלא לשמה בשעת קבלת אדם פוסלת את הקורבן. והתניה, עכשיו הגמרא מביאה ברייתא שלמה, אבל בתוך הברייתא רואים שורה אחת, ששם כתוב שבעבודת הקבלה, מחשבה לא מוציאה מידי מעשה. שאם חושבים מחשבה שלא טובה בשעת הקבלה, המעשה לא נפסל. ואם כן משמע, שקבלה שלא לשמה כשרה. הגמרא תבאר איך זה לא סותר את המשנה שלנו, שכתוב שקבלה צריכה לעשות לשמה, ואם קיבלו את אדם שלא לשמה, זה יהיה פסול. עכשיו הגמרא מביאה את הברייתא. והתניא, כתוב הפסוק לגבי קורבן עולה, ושחט את בן הבקר לפני השם. אז עבודת השחיטה, הפסוק אומר מפורש, שכבר נעשתה. אחר כך, והקריבו בני אהרון הכהנים את הדם. מה הכוונה והקריבו בני אהרון את הדם? איזה עבודה זאת מתוך העבודות של הקורבן? אז זה בדיוק השאלה. אומרת הברייתא, זו קבלת הדם. כשמקבלים את הדם בכלי שרת, זה הכוונה והקריבו בני אהרון את הדם. שואלת הברייתא, אתה אומר קבלת הדם? או אינו אלא זריקה? מי אמר לך שזה קבלת הדם? אולי זה זריקת הדם על המזבח, אולי זה הכוונה והקריבו, שמקריבים את הדם על המזבח. זה הרבה יותר מסתבר על השון הזאת, שזה מדבר על עבודת הזריקה, כי לכאורה לא כל כך מסתבר לומר שהקריבו זה לשון של קבלה. זה לא, אין פה הקרבה של משהו כשמקבלים את הדם לכאורה, אז אולי נאמר שזה הכוונה לזריקה. אומרת הגמרא, כשהוא אומר, וזרקו, ההמשך מיד של הפסוק, אחרי והקריבו בני אהרון הכהנים את הדם, מיד כתוב וזרקו את הדם על המזבח סביב. אז שם כבר כתוב עבודת הזריקה. אז והקריבו זה לא זריקה אם כן, כי הרי כשאומר וזרקו הרי זריקה אמור. המעני מקיים והקריבו זו קבלת אדם. והקריבו זו קבלת אדם. למה שלא נגיד שהקריבו זו הולכה? הרי יש עוד עבודה שנשארה, הולכת אדם. רש"י כותב שההולכה לא מסתבר לומר שעל זה הפסוק מתכוון לומר והקריבו, כי הרי יש מקרים שבכלל לא צריך לעשות הולכה. אם למשל שחטו את הקורבן ממש סמוך למזבח, לא מוליכים את הדם אלא ישר זורקים, אז אם כן והקריבו נשאר רק לעבודה היחידה שהיא מאוד מאוד חשובה, זה קבלת אדם. הפסוק ממשיך בני אהרון הכהנים. מה לומדים מהמילים בני אהרון הכהנים? שתהה בכהן כשר, לא חלל, שההורים שלו התחתנו, הכהן שהתחתן עם גרושה או אלמנה, שהבן הופך להיות חלל, אז הוא לא יכול לעשות את הקורבן עולה. מה הוד? הוא בכלי שרת, חייב שזה יהיה בבגדי כהונה. כי הכהנים הכוונה בכהונם, כמו שהם עם בגדי כהונה. רבי עקיבא אומר, מה פירוש כהנים בכהונם? תביא לי לימוד, אם אתה רוצה להגיד שמדבר פה בכהן כשר עם בגדי כהונה, אז תדבר ב... איך אומרים? תדבר בעברית. תגיד את זה בצורה מפורשת, אל תגיד לי בני אהרון הכהנים, בני אהרון כשרים, בכהונם, מבגדי כהונה, איפה בני אהרון כשרים, אז זה גימטריה כשרים, מה הקשר בין המילים בני אהרון לעניין שחייבים שהם לא יהיו חלל, אלא הם חייבים להיות מיוחסים, ומה הקשר הכהנים לעניין בגדי כהונה? כהנים זה הכוונה, לא ישראל, לא לוי, אלא כהן, למה אתה חושב שזה הכוונה בכהונה מבגדי כהונה? מה רבי עקיבא? אני אגיד לך מקור אחר. מניין לקבלה שלא תהיה, אלא בכהן כשר ובכלי שרת? אתה רוצה מקור לומר שחייבים דווקא את העבודה שהיא תעשה, מדבר כאן על העניין של הקבלת אדם, שהיא תעשה על ידי כהן מיוחס ולבוש בבגדי כהונה? אני אביא לך מקור מדויק בשביל זה. הרי כתוב כאן, נאמר כאן בני אהרון, שתי המילים האלה, יש לי גזרה שווה ללמוד ממקום אחר שכתוב שם גם כן בני אהרון. נאמר להלן, אלו שמות בני אהרון הכהנים המשוחים. שמה, כשמשכו את הכהנים, דיברו שמה על אלעזר ואיתמר. אהרון הכהן ודאי לא התחתן עם גרושה או עם אלמנה, אלא הבנים שלו היו מיוחסים, אלעזר ואיתמר. אם הם לא מיוחסים, אז איזה כהנים בדיוק מיוחסים? הרי כולם נכדים שלהם. אז אם ככה מדובר פה בכהן כשר. הלאה, בגדי כהונה, מה כתוב שם? אלה שמות בני אהרון הכהנים המשוחים. כתוב שם, אשר מילי ידם לכהן. מילי ידם, הכוונה בגדי כהונה. רש"י מביא פה שתי פסוקים, פסוק אחד, הוא מילא את ידו ללבוש את הבגדים. הוא מילא את ידו ללבוש את הבגדים. אז אתה רואה שמילוי ידו, זה כוונה לבישת בגדי כהונה. עוד פסוק, כתוב שם, בגדי הקודש אשר לאהרון, בגדי הכהונה,
יהיו לבניו אחריו למושכה בהם, למלא בם את ידם. אז גם פה כתוב למלא בם את ידם, כשהפסוק מתייחס לעניין בגדי כהונה. אז כתוב בני אהרון, גזרה שווה לבני אהרון המשוחים, שם זה כהנים כשרים, שם זה כהנים בבגדי כהונה קומפלט. אם כאן אתה לומד גם לגבי בני אהרון שכתוב בפסוק שלנו לגבי קבלת אדם, שמדובר פה גם כהנים כשרים וגם בבגדי כהונה. עד לכאן ראינו דבר אחד, ראינו שקבלת אדם הוא בדיוק כמו זריקת אדם, אין הבדל. אומר רבי טרפון, משהו פה לא מסתדר. אני שמעתי וזה ברור אצלי, וזה כל כך מצייר אותי לראות שאף אחד פה לא שם לב לזה, שיש הבדל בין קבלת אדם לזריקת אדם, ואני לא מצליח להבין, זה פשוט... פשוט מצייר אותי כל כך, עד כדי כך שהוא אמר לשון כזאת, אקפח את בניי. סוג של לשון שרשי במסכת שבת י' ז' אומר, שהוא פשוט אמר שהוא יקבור את הבנים שלו. עד כדי כך הוא כל כך לקח את זה קשה, את זה שהוא זכר שיש הבדל בין קבלה לזריקה שהוא קיבל מרבותיו, והוא לא זכר מה ההבדל. אז עד כדי כך שהוא רצה שאנשים יחפשו וינסו למצוא את ההבדלים, שהוא אמר, אני מבטיח לכם משהו בסגנון הזה, שיש הבדל, אז רק תחפשו ותמצאו את זה, כי אם אין הבדל, הוא מוכן אפילו לקבור את הבנים שלו, אבל כמובן שיש כן הבדל. אז אם כן, באמת, הגמרא במסכת בבא מציעא דף פ"ה אומרת, שהיה לו בן לרבי טרפון, כי הוא לא קיפח את בניו, זכה כן שיהיה לו בן, אבל על כל פנים, הוא כל כך רצה להוכיח לכולם, אני מוכן אפילו על הוא מוכן אפילו על עצמו לקחת את זה שיש איזשהו הבדל, העיקר תמצאו מה ההבדל. אמר רבי עקיבא, כבוד הרב, למה אתה כל כך מצטער? כן, אז הוא אמר פה, אני רק נראה את הלשון, אמר רבי טרפון, אקפח את בניי אם לא שמעתי להבחין הפרש מן קבלה לזריקה ואין לי לפרש. יש איזשהו הבדל שאני שמעתי בטוח בין קבלת אדם לבין זריקת אדם, ואני לא מצליח לפרש מה ההבדל. אמר רבי עקיבא, אני אפרש, בוא אני אגיד לך איזה שלוש הבדלים שיש בין עבודת הקבלה של קבלת אדם לעבודת זריקת אדם. דבר ראשון, קבלה לא עשה במחשבה כמעשה, ועל זה בשביל זה הבאנו את הברייתא. קבלה, כשאתה חושב מחשבה לא טובה בעבודת הקבלה, זה לא פוסל את הקורבן. הגמרא מבינה פה כמובן שזה הכוונה למחשבה שלא לשמה, ואז זה בוודאי סותר את מה שלמדנו במשנה, שכל ארבע עבודות וקבלה ביניהם, פוסדות את העבודה אם חשבו שם שלא לשמה. אבל הגמרא תצטרך לתרט את זה בהמשך. אבל כל פנים, זה הבדל ראשון, כי הרי זריקה עשה במחשבה כמעשה. ברגע שאתה חושב מחשבה לא טובה בעבודת הזריקה של אדם, זה פוסל את הקורבן. אז כבר יש לך הבדל ראשון בין קבלה לבין זריקה. הבדל שני, קיבלו בחוץ. מה קורה אם עשו קבלת אדם מחוץ למקום איפה שצריך להיות קבלת אדם, מחוץ לעזרה. האם הקורבן יהיה פסול או לא? אז בקבלה אינו חייב קראת. פסול זה מעין אחד, אבל חיוב קראת כתוב על שחוטי חוץ. דבר, אם שחטו קורבן מחוץ לבית המקדש, אז ההוא ששחט חייב קראת. גם עם זריקת הדם, אם אדם זורק דם של קורבן מחוץ לבית המקדש, לומדים מהפסוק על שפך דמו, על שפך הדם, לומדים שגם זריקת הדם, אם נעשתה מחוץ לבית המקדש, יש לזה דין כמו שחוטי חוץ, ומי שעשה את זה חייב קראת. אבל קבלת אדם, אם עשו את זה מחוץ לבית המקדש, אין את העניין של קראת. אז יש לך עוד הבדל בין קבלה לזריקה לגבי מחוץ למקום איפה שצריך לעבוד את העבודה הזו. האם חייב קראת או לא? אם קיבלו בחוץ אינו חייב קראת, זרקו בחוץ אנוש קראת. הבדל שלישי, קיבלו פסולים. אחד שפסול לעבודת כהונה, שעד כדי כך, שאם הוא כן עבד עבודת כהונה או חייב מיטה בידי שמיים, אם הוא קיבל את הדם של הקורבן, אז אין חייבים עליו, הוא לא חייב מיטה בידי שמיים, כי מה שאמרו שיש חיוב מיטה בידי שמיים, זה רק על העבודות האחרים. למשל, זרקוהו פסולים, אז הם חייבים עליו מיטה בידי שמיים. אז יש לך הבדל שלישי בין עבודת הקבלה לבין עבודת הזריקה, לגבי חיוב מיטה בידי שמיים, אם זה נעשה על ידי פסול, אפילו כהן, שהוא פסול, והוא חייב מיטה בידי שמיים, אם הוא עבד את העבודה של זריקה, אבל לא אם הוא עבד את העבודה של קבלת אדם. ככה סיים רבי עקיבא את דבריו בהבדל בין קבלה לזריקה. מה הגיב על זה רבי טרפון? אמר לו רבי טרפון, העבודה, רבי טרפון נשבע בעבודה שבבית המקדש, שבועה חמורה, אם שלא יתת ימין ושמאל, אתה לא יתת במילימטר מה שאני שמעתי, וכל כך אני מתפעל ממך, כי הרי אני שמעתי ואין לי לפרש,
אני שמעתי את ההבדלים האלה ולא זכרתי מהם. אבל אתה דורש מעצמך ומסכים לשמועה. איזה יופי זה. רבי עקיבא, איך זכית על דבר כל כך גדול? שאתה מעצמך מגיע לחדש כמעיין המתגבר, חידושים נכונים, בלי ששמעת בכלל מהחידושים האלה. דברים שאני באמת שמעתי אותם מרבותיי, ואתה מעצמך חידשת אותם. אני רוצה להגיד לך משהו. אמר רבי טרפון לרבי עקיבא. בלשון הזה אמר לו, עקיבא, עקיבא, כל הפורש ממך כפורש מחייו. אם אחד רוצה לזכות לחיים, חייב להידבק בתורתו של רבי עקיבא. פילי פליים, תורתו של רבי עקיבא, הרי התורה של רבי עקיבא זה כל התורה שבעל פה שלנו, הרי כתוב שבימים של ספירת העומר מתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא, והיה העולם שמם, ככה גמרא במסכת יבמות, סמך ב' עמוד ב' אומרת, זאת אומרת שזהו, נגמר התורה, מי הביא את התורה מחדש? רבי עקיבא, כל התורה שלנו, הוא הלך לרבותינו שבדרום, העמיד שם 5 תלמידים, ומהם התורה התרוממה מחדש. אחד מהם רבי שמעון בר יוחאי, כמובן, כי לא תשכח מפי זרעו, הוא אמר. אז כל המדבק בתורתו של רבי עקיבא, מדבק בחייו, זוכה לחיים. אמר רבא, נו, רב הישר נכנס לעניין. הרי יש פה את המשנה, שהמשנה אומרת שעבודת הקבלה, שקבלת אדם, אם נעשתה שלא לשמה, המשנה אומרת מפורש שזה פסול. זה אחד מארבע עבודות שפוסלים במחשבה שלא לשמה. ופה הברייתא אומרת, קבלה לא עשה במחשבה כמעשה. נו, מה הכוונה לא עשה במחשבה כמעשה? זה לא הכוונה שהם עשו קבלת אדם שלא לשמה, זה יהיה קשר? נו, אז זה לא סותר את המשנה? אמר רבא, בוא אני אתרץ לך, זה ממש לא סותר, יש שתי סוגי מחשבות לפחות, פה מדברים על 2 מתוכם, שתי סוגי מחשבות שאמורים לפסול. יש מחשבת חוץ לזמנו, פיגול, דיינו שהוא חושב שהוא מקבל את הדם על מנת שיוכלו את הבשר של אותו קורבן ביום השלישי נאמר, אם זה קורבן שלמים, חוץ לזמנו, אז זה פיגול, מחשבת פיגול, זה לא מועיל, לא עשה מחשבה כמעשה, בעבודת הקבלה לא מועיל, אם חושבים מחשבת חוץ לזמנו, והקורבן לא יהיה פיגול. אבל מה שכתוב במשנה, שמחשבה פוסלת, זה מחשבה שלא לשמה. זה באמת פוסל, על זה המשנה מדברת. זה מה שהוא אומר, אמר רבא לו קשיא. מה שכתוב בברייתא, לא עשה במחשבה כמעשה, זה במחשבת פיגול, שגם אם חשבו בשעת הקבלה, מחשבת חוץ לזמנו, זה לא יהיה פסול. אבל כאן זה לא יהיה פיגול. אבל כאן במחשבת שלא לשמה. מה שכתוב שהקורבן יהיה פסול, זה אם חושבים בשעת הקבלה מחשבת שלא לשמה. אומרת הגמרא די קנמי, באמת אפשר לדייק את זה מהלשון של המשנה, שהיא לא מדברת על פיגול. כי לא כתוב שמה מפגלת, כתוב שמה פוסלת. דקטני שהזבח נפסל ולא קטני מתפגל. הקורבן לא נהיה פיגול, מדברים פה על מחשבה של שלא לשמה, לכן הוא נפסל. כי אם זה היה מחשבת חוץ לזמנו, זה היה מתפגל. אם כן, המשנה מדברת על מחשבת שלא לשמה, ועל זה באמת קבלה, המחשבת שלא לשמה פוסלת. אבל מה שברייתא אומרת, שלא עשה מחשבה כמעשה, זה פיגול, באמת לא יהיה, מחשבת פיגול לא תפגל בעבודת הקבלה. שמע מינה באמת שזה ההבדל הנכון, שמחשבת שלא לשמה פוסל בעבודת הקבלה, פיגול, הקורבן לא יהיה פיגול אם חשבו בשעת הקבלה, מחשבה חוץ לזמנו. רגע, פיגול בעבודת הקבלה זה לא מועיל? מה, אם כהן מקבל את הדם על מנת שיוכלו את הקורבן אחרי 3 ימים, אחרי הזמן של אכילת הקורבן, מה, הקורבן לא יהיה פיגול? שואלת הגמרא, מה? מחשבת פיגול לא פסלה בקבלה? והתניה, אני אביא לך ברייתא ששם אנחנו רואים מפורש שזה כן פוסל בקבלה וזה סותר את התירוץ של רבא. והתניה, יכול לא תהיה מחשבה מועלת אלא בזריקה בלבד. הפסוק כשהוא מדבר על העניין של פיגול, הוא מדבר על זריקה. למה שם לגבי שלמים כתוב, ואם יאכול יאכל מבשר זבח שלמיו, קורבן שלמים, ביום השלישי, לא ירצה למי, איזה סוג עבודה חשבו על היום השלישי, המקריב אותו. המקריב אותו הכוונה לעבודת זריקת אדם. אז הפסוק מדבר על הזריקה ואומר שאם חושבים מחשבה שיוכלו את הקורבן חוץ לזמנו בשעת זריקה, אז הקורבן יהיה פיגול.
אז הייתי חושב, אולי רק בשעת זריקה אפשר לחשב מחשבת פיגול. מניין לרבות שחיטה וקבלה, שבקבלה גם מועיל מחשבת פיגול. פה כבר הקושייה צועקת ושוברת את כל הגגות. ריבונו של עולם, אתה רואה שמועיל מחשבת פיגול בעבודת הקבלה, זה כבר סותר את התירוץ של רב, אבל על כל פנים לא נקדים את המאוחר. מאיפה לומדים שגם עבודת שחיטה וקבלה מועיל בהם מחשבת פיגול? אומרת הגמרא תלמוד לומר, וימי החול יאכל מבשר זבח, שלמיו ביום השלישי לא ירצה. מה זה החול יאכל? בשביל שיהיה אפשר לאכול את הקורבן, ישנם ארבע עבודות שצריך לעשות. לשחוט את הקורבן, לקבל, להוליך ולזרוק. פלאי פלאים, בכל הארבע עבודות האלה מועיל מחשבת פיגול. נו, מה אחר כך? זהו, אין עוד עבודות? הרי יש עוד עבודות שגורמים שאי אפשר לאכול את הקורבן. הרי אם לא אחרי הזריקה, זרקתי קצת מהדם על הקרנות של המזבח, נשאר לי במזרק, בכלי שרת עוד דם. מה אני עושה עם זה? שופך על יסוד המזבח. זה נקרא שפיכת שיריים. מה עוד? לוקחים מהבשר של הקורבן, שהוא החלק של המזבח, מעלים אותו על המזבח ומקטירים אותו. עד שאני עושה את שתי העבודות האלה שהזכרתי, לא יהיה אפשר עדיין לאכול את הבשר של הקורבן. אז אם כן, זה עדיין כלול בה, ואם יאכול יאכל. אז אולי נאמר שגם העבודות האלה אפשר לחשוב בהם מחשבת פיגול. דהיינו, אם בזמן ששופכים את השיריים, הכהן חושב מחשבה שיוכלו את הבשר אחרי הזמן, אז אולי נאמר שהקורבן יהיה פיגול, או בשעת הקטרת האמורים, כשהכהן מקטיר את האמורים ויחשוב שיוכלו את הבשר אחרי הזמן, אולי נאמר שגם אז הקורבן יהיה פיגול. תלמוד לומר, ביום השלישי לא ירצה, המקריב אותו לא יחשב. מה זה המקריב אותו? עבודת הזריקה. רגע, בשביל מה בכלל כתוב המקריב אותו? הרי אמרנו, אם החול יאכל, זה בא לומר שבכל ארבע עבודות שמכשירים את הקורבן לאכילה, מועיל בהם מחשבת פיגול. אז זה כולל בתוכו גם את עבודת הזריקה. למה כתוב אם כן המקריב אותו, שזה עבודת הזריקה? יש פה כלל. אחד מה-13 מידות שהתורה נדרשת בהם, זה דבר שמי שאומר קורבנות כל יום, אומר אותו בברייתא דרבי ישמעאל. דבר שהיה בכלל, אחד מהדברים שהיה חלק מכלל שלם, כמו במקרה שלנו, עבודת הזריקה, הייתה בכלל של אם יכול יאכל, דברים המביאים לידי אכילה, אחד מארבע הקורבנות, אחד מארבע עבודות. הוא היה בכלל לארבע עבודות, ויצא מן הכלל, כתוב פה מקריב אותו, שזה עבודת הזריקה בלבד. לא ללמד על עצמו יצא. הוא לא יצא רק בשביל ללמד על עבודת הזריקה, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. הוא בא ללמד על כל הארבע עבודות של שמביאים לידי אכילה. מה הוא בא ללמד? אז עכשיו אני רואה את זה במילים של הגמרא. זריקה בכלל הייתה. זריקה הייתה דבר שהיה בכלל. ולמה יצתה? זה יצא מן הכלל. למה כתוב זריקה בנפרד? להקיש אליה, להקיש את כל הארבע עבודות לעבודת הזריקה. לומר לך, מה זריקה מיוחדת? מה אתה לומד בעבודת הזריקה שהיא מיוחדת מתוך העבודות בבית המקדש שעושים בקורבן, שהקורבן יהיה ראוי לאכילה? שהיא עבודה ומעכבת כפרה. זה עבודה שבלעדיה אין כפרה של הקורבן. אף כל עבודה ומעכבת כפרה. אותו דבר, בשביל שהקורבן יהיה פיגול, צריך שזה יהיה כזה סוג עבודה שמעכבת את הכפרה. אחד מארבע עבודות. שחיטה, קבלה, הולכה וזריקה. מה זה בא למעט? שתי דברים. יצאו שפיכת שיריים, שפיכת השיריים על יסוד המזבח והקטרת אימורים. ששתי העבודות האלה לא מעכבות את הכפרה. כי גם אם לא הקטירו את האימורים, אלא האימורים נאבדו או נטמעו, או שלא שפכו את השיריים על יסוד המזבח, והשיריים האלה נשפכו, הקורבן הזה כיפר. אמנם שכל זמן שעדיין יש את הדם, וכל זמן שעדיין יש את האמורים, כל זמן שעדיין לא שפכו את הדם אל יסוד המזבח, ולא הקטירו את האמורים, עדיין אסור לאכול מהקורבן. זה עדיין עבודה שמעכבת אכילה. אבל אם בסופו של דבר הם נאבדו או נטמעו, השארי הדם והאמורים, זה לא מעכב את הכפרה. אז אם כן, בדבר הזה הם לא דומים לזריקה, ובזה באמת, שתי העבודות האלה לא גורמים לקורבן להיות פיגול. אם כן, מהברייתא הזאת בעצם יש קושייה על דברי רבא. כי הרי רבא אמר שהעבודה של פיגול לא פוסלת
המחשבה של פיגול לא פוסלת בעבודה של הקבלה. וכאן בברייתא רואים שבעבודת הקבלה כן פוסל מחשבת פיגול. אז לכאורה זה סותר. אומרת הגמרא אלא לא קשיא, תלוי מתי היה המחשבה של פיגול. האם בשעת השחיטה חשבו שהקבלה תהיה מחוץ לזמנו, דהיינו שמה שאמור לייצר פה את הפיגול זה בגלל שבשעת שחיטה חשבו על הקבלה, שעבודת הקבלה יהיה חוץ לזמנו, אז באמת זה לא יהיה פיגול. אבל אם בשעת הקבלה הכהן שקיבל את הדם חשב, אני מקבל את הדם על מנת שיוכלו את הבשר אחרי זמנו, זה כן מפגל. בשעת הקבלה אפשר לפגל, אבל עם עבודת הקבלה, העבודה הזאת לא עושה פיגול. דיינו, אם בשעת שחיטה חשבו על הקבלה שהיא תהיה מחוץ לזמנה, הקורבן לא יחשב פיגול. הדאמר הריני שוחט על מנת לקבל דמה למחר, שבשעת שחיטה הוא חשב שהקבלת הדם יהיה מחר, ואז זה לא יהיה פיגול. מכיוון שעבודת הקבלה זה לא עבודה של אכילה. לא אכילת אדם ולא אכילת מזבח. זה אחד מהעבודות של הכפרה. בעבודת הכפרה זה לא מפגל את הקורבן כשחושבים שהיא תעשה מחוץ לזמנו. מה שאמרנו שבקבלה יש מחשבת פיגול, האדם אמר, הרי אני מקבל דמה. בשעת קבלת אדם הוא אמר, אני מקבל את הדם על מנת לשפוך שיריים למחר. הקבלת אדם עכשיו זה על מנת שאת הקורבן, השיריים שלו ישפכו אותם מחר, שזה חוץ לזמנו. אז באמת הקורבן יהיה פיגול. אותו דבר גם אם הוא חושב בשעת הקבלה, שיוכלו את הקורבן חוץ לזמנו. כל אחד מהעבודות האכילה, כל אחד מהאכילות, אם זה אכילת אדם שאוכלים את הקורבן, את הבשר של הקורבן, אם זה אכילת מזבח, שזה הכתרת האימורים, זריקת אדם, שפיכת השיריים, כל דבר שהמזבח מקבל או שאדם אוכל, על הדברים האלה, אם חושבים שהם יעשו מחוץ לזמנו, זה מפגל את הקורבן. אמר לעומר רבנן לרבה, או שפיכת שיריים והכתרת אימורים לא פסלה בו מחשבה, וכי אם בזמן שהכהן בא ושופך את שיירי האדם על יסוד המזבח, או בזמן שהכהן מקטיר את האימורים על גבי המזבח, הוא חושב מחשבה של שהאכילה תהיה חוץ לזמנו, זה לא גורם שהקורבן יהיה פיגול? והתנן, הרי המשנה אומרת, יכול לא תהיה מחשבה מועלת, אלא באכילת בשר. אני הייתי חושב שמחשבה מועלת רק לגבי אכילת בשר. מניין לרבות שפיכת שיריים והכתרת אימורים, תלמוד לומר, ואם יאכול, יאכל בשתי אכילות הכתוב מדבר. אחת אכילת אדם ואחת אכילת מזבח. אז אם כן, המשנה כאן למעשה אומרת, שגם עבודת הכתרת האימורים ושפיכת השיריים, גם עליהם יש דין פיגול. אז למה אתה אומר שאם הכהן חושב בשעת הכתרת האימורים או בשעת שפיכת שיריים, שהאכילה תהיה חוץ לזמנו, זה לא מפגל את הקורבן, מכיוון שזה לא עבודה שמעכבת כפרה שתי העבודות האלה. הרי המשנה אומרת שגם בשתי העבודות האלה שייך דין פיגול. אומרת הגמרא, לא קשיא. מה שכתוב שהשפיכת שיריים או הכתרת אימורים גורמת לקורבן להיות פיגול. דאמר, הרי אני זורק, בשעת זריקה הוא חושב את המחשבה, או אומר את האמירה הזאת, שתהיה על מנת לשפוך שיריים למחר. או שהוא אומר, בשעת זריקה, שזה עבודה שמעכבת כפרה, הוא אומר הכתרת האימורים או זריקת אדם, לא תהיה היום, היא תהיה מחר, ואם כן זה חוץ לזמנו, ואז זה פוסל, כי בשעת זריקה הוא חשב מחשבה על אחת האכילות, אכילת מזבח, כי הרי המזבח מקבל את האימורים, מקבל את הדם, זה נחשב גם כן אכילה, כמו שלמדנו אם האכול יאכל, שזה כתוב לשון כפולה, של לשון אכילה כפול, אחד אכילת אדם ואחד אכילת מזבח. הכתרת אימורים זה דוגמה מצוינת לאכילת מזבח. המזבח אוכל את האימורים, גם שפיכת השיריים, המזבח מקבל את הדם הזה, גם בזריקה דרך אגב. אבל על כל פנים, כשבשעת זריקה הכהן חושב שהכתרת אימורים או שפיכת שיריים תהיה חוץ לזמנה, באמת הקורבן יהיה פיגול. אבל אם בשעת הכתרה של האימורים או בשעת שפיכת השיריים הכהן חושב שהעבודות האלה נעשים על מנת שהאכילת הקורבן יהיה חוץ לזמנו, העבודות האלה של הכתרת אמורים ושפיכת שיריים הם לא עבודות שמעכבות כפרה, ולכן בשעת העבודות האלה אי אפשר לחשוב מחשבת פיגול. זה מה שהחלק השני. מתי אני אומר שזה לא נחשב פיגול? דאמר, בשעת שפיכת השיריים, הרי אני שופך שיריים על מנת להכתיר אמורים למחר. עכשיו אני שופך את השיריים על מנת שהכתרת האמורים תהיה מחר. אז אתה כבר לא יכול לפסול את הקורבן במחשבת פיגול כזאת, כי העבודה של הכתרת האימורים היא לא עבודה שמעכבת כפרה, ולכן היא לא
מפגלת כשחושבים על שאר העבודות האכילה בשעת הקטרת האימורים שהם יהיו מחוץ לזמנם. למעשה, דיברנו שיש ארבע עבודות שהן מעכבות את הכפרה. שחיטה, קבלה, הולכה וזריקה. אבל יש קורבן ביום הכיפורים, הרי היו מקריבים קורבן פר וסעיר של יום הכיפורים. הוא היה נקרא חטאת פנימית. יש הרי כמה סוגי חטאות פנימיות שאת הדם שלהם היו מכניסים בתוך ההיכל ואפילו בתוך קודש הקודשים. איך היו עושים את הזריקת הדם של אותם חטאות פנימיות? זה לא היה על ידי שלוקחים את הכלי שרת ושופכים, אלא היו טובלים את האצבע בתוך הדם וככה מזים. אם אנחנו מכירים את האחת למעלה ושבע למטה, גם כן, היו טובלים את האצבע וככה היו מזים אחת למעלה ושבע למטה. זה היה הסוג של זריקת הדם. עכשיו, בקורבנות החטאות הפנימיות, חלק מהעבודות שמעכבות את הכפרה זה התבילה של האצבע בתוך הדם, בשביל לזרוק אותו על הארון, כנגד הארון בקודש הקודשים, או על הפרוכת שמפרידה בין ההיכל לקודש הקודשים, או על המזבח הזהב שנמצא בתוך ההיכל. אבל מה עם העבודה הזאת של תבילת האצבע? זה מעכב כפרה. האם גם אותו אתה מוסיף לתוך ארבע עבודות שמעכבות כפרה, או שאתה לא מוסיף אותו? זה הנדון של הסוגיה הבאה. אמר רבי יהודה ברייד רבי חיה, שמעתי שתבילת אצבע, זה שהכהן תובל את האצבע בתוך הדם שבכלי שרת כדי לעזות אחת למעלה ושבע למטה, אחת למעלה ושבע למטה וכדומה, העבודה הזאת אני שמעתי שהיא מפגלת בחטאת הפנימית. בקורבן חטאת פנימית שתובלים את האצבע כי התורה אומרת ותבל את אצבעו, בכיוון שזה עבודה שמעכבת כפרה, אז אם בשעת התבילה חשבו מחשבה שהאכילה תהיה מחוץ לזמנו, הקורבן יהיה פיגול. ככה שמעתי. שמע אילפה, אילפה שמע את החידוש העצום הזה, הוא רץ מהר, סיפר את זה לרב פדה. אמרה כמי דרב פדה. רב פדה שמע, אמר איך זה יכול להיות? איפה המקור של העניין של פיגול? זה בקורבן שלמים. בקורבן שלמים יש תבילת אצבע בדם? מה פתאום? מקורבן שלמים זורקים את הדם עם הכלי. אז מאיפה תלמד מקור לפיגול בתבילת אצבע? הרי כל המושג של פיגול כתוב בקורבן שלמים, ובקורבן שלמים אין כזה מושג תבילת אצבע. אמר, כלום למדנו פיגול אלא משלמים. מה שלמים אין תבילת אצבע מפגלת בהן? כי הרי שם לא מעכב בכלל תבילת אצבע. ההפחתת אין תבילת אצבע מפגלת בהן. אז למה אתה אומר שתבילת אצבע מפגלת? שואלת הגמרא, וכי הכל משלמים למדו? מה? רק מה שיש בקורבן שלמים, רק העבודות האלה יש בהם דין פיגול? מה פתאום? אם מה שלמים שלא לשמן אין מוציא מידי פיגול, אף חטאת שלא לשמה אין מוציא מידי פיגול, כאן הגמרא נכנסת להלכה מרתקת. יש כזאת הלכה לגבי פיגול, כדי שהקורבן באמת יקבל, כמו שאומרים, חותמת של פיגול, צריך שכל שאר העבודות, חוץ מאותה עבודה שחשבו במחשבת שלו בזמנו לגבי האכילה, כל שאר העבודות צריכים להיות כשרות. זאת אומרת, הקורבן היה אמור להיות כשר, חוץ מהמחשבה הזאת של מחשבת פיגול. ברגע שנאמר השחיטה הייתה לשם שאחת האכילות תהיה חוץ לזמנו, אז צריך ששאר העבודות יהיו לשמם. זאת אומרת, אם אני עושה אחרי זה קבלת אדם, אני חושב חוץ למקומו, או בקורבנות שמעכב שזה יהיה דווקא לשמה, הוא חושב שלא לשמה, אז הקורבן לא יהיה פיגול, הוא סתם יהיה פסול. אז על זה עכשיו הגמרא שואלת. הרי אם אתה אומר שמה שאין בשלמים לא שייך פיגול, אז איך יכול להיות שמחשבה שלא לשמה בקורבן חטאת גורמת שזה יצא מידי פיגול? כי הרי כמו שאמרנו, ברגע שאחת העבודות נעשית במחשבה אחרת שפוסלת, אז היא מבטלת את השם פיגול ממנו. אבל לא כל המחשבות פוסלות בקורבן שלמים. כי הרי מחשבת שלא לשמה לא פוסל בקורבן שלמים, אבל בקורבן חטאת זה כן פוסל. אז אם אתה אומר שרק מה ששייך בקורבן שלמים שייך בענייני פיגול, אז אם כן, מכיוון שמחשבת שלא לשמה לא שייכת בקורבן שלמים, אז היא גם לא תוציא מידי פיגול. מה קורה אם חשבו בקורבן חטאת באחת העבודות שהיא תהיה, האכילה תהיה חוץ לזמנה, ואחר כך חשבו בעבודה אחרת שהעבודה הזאת תהיה שלא לשמה. אז מצד אחד, לפי הכללים שאנחנו מכירים,
זה אמור להוציא מדי פיגול, כי הרי מחשבה שהיא פוסלת, היא מוציאה מדי פיגול. אבל מכיוון שמחשבת שלא לשמה לא שייכת בשלמים, אולי נגיד שזה לא מוציא מדי פיגול, כי הרי כל המושג של פיגול כתוב בשלמים, ושמה לא שייך העניין של שלא לשמה? אז זה השאלה של הגמרא. אם השלמים שלא לשמן אין מוציא מדי פיגול, כי הרי בשלמים מחשבת שלא לשמן זה מחשבה שהיא לא פוסלת, אז אם כן, אף חטאת שלא לשמה אין מוציא מדי פיגול? ודאי שזה יוציא כן מדי פיגול. מחשבת שלא לשמה זה מחשבה פסולה וזה מוציא מדי פיגול. אז מה רואים מכאן? שלא כל דבר ששייך בשלמים, רק זה שייך בו דיני פיגול. אומרת הגמרא, אלא מאי איתלך למימר? למה באמת לא כל דבר שיש בקורבן שלמים, רק זה שייך בו דין פיגול? כי מריבויי דקראי קאתיה. אמנם שהמקור של דיני פיגול כתוב בקורבן שלמים, אבל זה שאני יודע בעוד קורבנות שיש בהם דין פיגול, זה לא שאני מדמה אותם לקורבן שלמים בבניין אב, אלא זה פשוט כי יש ריבוי מיוחד. רש מביא שזה כתוב בברייתות, אחד מהברייתות, הריבוי הזה. אבל מכיוון שיש ריבוי בקורבן אשם בצורה מיוחדת ובקורבן חטאת בצורה מיוחדת, אז אם כן, לא חייבים דווקא שהפסול יהיה כמו קורבן שלמים, כי בקורבן חטאת יש ריבוי מיוחד שצריך שזה יהיה, שזה לא יהיה לשם פיגול. והפיגול בחטאת זה לא קשור לשלמים בכלל, כי לא לומדים חטאת משלמים, אלא לומדים חטאת מריבוי מיוחד. אז בקורבן חטאת הפיגול יהיה לפי ההלכות של קורבן חטאת. אז אותו דבר גם לגבי טבילת אצבע, מה אתה כל כך מתפלא? שמכיוון שבשלמים אין טבילת אצבע, לכן לא יהיה פיגול בטבילת אצבע בחטאת גם? בחטאת לומדים מריבוי מיוחד, אז שם הפיגול זה לפי הלכות של קורבן חטאת, ומכיוון ששם טבילת אצבע זה עבודה מעכבת כפרה, אז כן יהיה שייך שם הדין פיגול. אז אם בשעת טבילת האצבע בחטאות הפנימיות הכהן חשב שהאכילה תהיה, או על כל פנים זריקת הדם, יהיה חוץ לזמנו, דיינו אחרי יום כיפורים למשל, אז הקורבן יהיה באמת פיגול. מצוין. עכשיו הגמרא מביאה עוד אמרה, אותו דבר בדיוק, והחלק מהמהלך הוא ממש אותו מהלך, רק ההמשך הוא שונה. אמר רבי יהושע בן לוי, בעלייה הזו שמעתי, הוא הראה להם כנראה איזה העלייה הזאת, איזה קומה עליונה זה היה, כאן שמעתי שטבילת אצבע מפגלת, כמו שאמרנו, בשם רבי יהודה ברידר רבי חייה, שטבילת אצבע, בשעת טבילת אצבע של חטאות הפנימיות, שטובלים את האצבע בתוך אדם כדי לזרוק אחד למעלה ושבע למטה, אפשר לחשוב מחשבת פיגול. כך שמעתי. טוב, אנחנו לא מתפלאים כל כך, כי כבר למדנו את זה מקודם, בשם רבי יהודה בן רבי חייה. אבל על כל פנים, רבי שמעון בן לקיש, כנראה כן שמע את זה פעם ראשונה, תאי ברבי שמעון בן לקיש, כלום למדו פיגול אלא משלמים. הרי מאיפה כל המקור של פיגול? זה נאמר בקורבן שלמים. ובקורבן שלמים אין טבילת אצבע. אז למה אתה אומר שבקורבן חטאת טבילת אצבע שייך בענייני פיגול? הרי בקורבן שלמים, שזה המקור של דיני פיגול, אין עניין של טבילת אצבע. כלום, למדו פיגול על המשלמים. מה שלמים אין טבילת אצבע מפגלת בהן? כי אין בכלל טבילת אצבע שם. אף חטאת אין טבילת אצבע מפגלת בהן. זה השאלה. שאלת הגמרא וכי הכל משלמים למדו? מה? כל מה שיש בשלמים, רק זה שייך בו דיני פיגול, ודבר שאין בשלמים לא שייך בו דיני פיגול. אם מה שלמים שלא לשמן אין מוציא מדי פיגול, אף חטאת שלא לשמן אין מוציא מדי פיגול, מה תגיד? כמו שאמרנו מקודם, בקורבן שלמים הרי לא שייך מחשבה שלא לשמה, כי הרי זה לא פוסל המחשבה הזאת, אבל בשביל שקורבן יהיה פיגול, צריך שהמחשבה היחידה הפסולה בקורבן תהיה רק המחשבה של הפיגול. שאר עבודות צריכים להיות קשרות, אבל בשביל שהקורבן יהיה פיגול צריך שהעבודות יהיו קשרות, אבל אם אחת העבודות תהיה פסולה, אז זה מבטל שם פיגול, זה הופך להיות פסול, זה כבר לא פיגול יותר. אז אם כן, כאן לגבי העבודה של הקורבן, קורבן חטאת, מה קורה אם חושבים מחשבה שלא לשמה? זה הרי אמור לפסול את הקורבן, אבל המחשבה שלא לשמה הרי לא פוסלת בשלמים, ושם זה המקור של פיגול. אז תגיד אולי שהמחשבה הזאת גם כן לא תבטל שם פיגול מקורבן חטאת? ודאי שזה מבטל את השם פיגול מקורבן חטאת, כי זה הרי מחשבה פסולה, ושאר העבודות של הקורבן לא נעשו בהכשר, אז זה לא יכול להיות פיגול, כי כדי שהוא יהיה פיגול צריך שכל העבודות חוץ מהעבודה של הפיגול יהיו בהכשר. אלא, אמר רבי יוסי ברבי חנינה, אמר רבי יוסי ברבי חנינה, אין, באמת אתה צודק,
הכל משלמים למדו. לא כמו שמקודם אמרנו שלא לומדים באמת קורבן חטאת משלמים, אלא לומדים את זה מריבוי מיוחד. לא, לפי המהלך כאן של הגמרא, באמת לומדים חטאת משלמים. נו, אז אם כן, למה טבילת אצבע מפגלת באמת? ולמה באמת, אם חושבים שלא לשמה בקורבן חטאת, זה מוציא מידי פיגול, הרי שלא לשמה לא שייך בקורבן שלמים, אז אני אסביר לך. אוהיל וחוץ למקומו פוסל בשלמים? בקורבן שלמים. אם אחת העבודות חשבו חוץ לזמנו, זה הופך להיות פיגול. אם חשבו בשעת שחיטה למשל שהאכילה תהיה חוץ לזמנו, זה נחשב פיגול. מה קורה אם בעבודה הבאה חושבים חוץ למקומו, שיאכלו את הקורבן מחוץ למקום איפה שצריך לאכול אותו? אז זה כבר נחשב מחשבת פסול, זה כבר לא פיגול. זה נחשב מחשבת פסול, וזה מוציא מידי פיגול. זה בקורבן שלמים. ושלא לשמו פוסל בחטאת. מחשבה שלא לשמו באחת העבודות לא פוסלת בשלמים, כי הרי שלמים שנשחטו שלא לשמם כשרים, אבל בחטאת זה כן פוסל, אז הוא מוציא מידי פיגול. מה חוץ למקומו הפוסל בשלמים מוציא מידי פיגול? אף שלא לשמו הפוסל בחטאת מוציאה מידי פיגול. אז הוא רוצה ללמוד מחשבת שלא לשמה בחטאת ממחשבת חוץ למקומו בשלמים. כמו שבקורבן שלמים מחשבת שלא לשמו, שזה מחשבה פסולה בשלמים, מוציא מידי מחשבה קודמת שהיה בשלמים, אחת העבודות, או מחשבה מאוחרת יותר שבעבודות הבאות של מחשבת פיגול, מכיוון שהמחשבה הזאת הייתה מחשבת פסולה אחרת, אז הקורבן כבר לא נחשב פיגול. אז אותו דבר גם לגבי קורבן חטאת, מחשבות שפוסלות בחטאת, שזה מחשבת שלא לשמה, גם כן יוצאים מידי פיגול. זאת אומרת ששלא לשמה תלמד מחוץ למקומו. שואלת הגמרא, אמר רבי ירמיה מצידת תברה, יש לי תשובה מאוד מאוד חזקה לפרוך מה שאתה רוצה ללמוד, מחשבת שלא לשמה, ממחשבת חוץ למקומו. מה לחוץ למקומו הפוסל בשלמים שכנוהג בכל הזבחים? מה שבקורבן שלמים פוסל מחשבה חוץ למקומו, זה לא רק בקורבן שלמים, זה בכל הקורבנות. אם אתה חושב שיאכלו את הקורבן חוץ למקומו, זה מחשבה פסולה וזה פוסל את הקורבן. אז אולי בגלל שזו מחשבה כל כך עוצמתית, זה גם מוציא מידי פיגול, שהקורבן לא יחשב פיגול אלא יחשב פסול. אבל תאמר בשלו לשמו שאין נוהג אלא בפסח וחטאת בלבד. לעומת אותה מחשבות שלו לשמה, זה מחשבה שלא פוסלת בכל הקורבנות, רק בשתיים מתוכם, בקורבן חטאת ובקורבן פסח. אז אם כן, זו מחשבה חלשה, אולי זה לא יוצא מתורת פיגול. אומרת הגמרא, אלא מה היית לך למימר? אתה חייב להסביר הסבר אחר למה מחשבת שלא לשמה גם מוציא מידי פיגול. מה תגיד? דבר הפוסל בהם מוציאה מידי פיגול. דבר המעכב בהם מביאה אין לידי פיגול. בקורבן שלמים, איזה דבר מביא לידי פיגול? מחשבה שפוסלת את הקורבן, כמו חוץ למקומו. ברגע שהוא חושב באחת מהעבודות מחשבת חוץ למקומו, מכיוון שזה פוסל את הקורבן, אז זה גם מוציא מידי פיגול. אז אם כן, באיזה עבודה זה פוסל מחשבת חוץ למקומם? באחת מארבע עבודות שמעכבות בהם, דבר המעכב בהם, או בשחיטה, או בקבלה, או הולכה וזריקה. אז אותו דבר גם לגבי קורבן חטאת. דבר הפוסל בהם מביא אותם לידי פיגול. ושם זה לא רק מחשבה חוץ למקומם, אלא גם שלא לשמה. וגם דבר המעכב בהם מביאן לידי פיגול, זה לא רק ארבע עבודות של שחיטה, קבלה, הולכה וזריקה, אלא זה גם טבילת אצבע בדם, בחטאות הפנימיות, זה גם כן מעכב בהם, אז גם בהם זה יביא לידי פיגול. אף חטאת גם כן, אף חטאת, דבר המעכב בהם, אך הנמי, דבר הפוסל בהם מביא, מוציא מידי פיגול, מחשבה של שלא לשמה שזה פוסל בקורבן חטאת, הוא יוציא אותו מידי פיגול, כי זה מחשבה פסולה, ומכיוון שיש באחת מעבודות מחשבה פסולה, זה מוציא אותו מידי פיגול של המחשבה הקודמת, של העבודה הקודמת, ועכשיו זה הופך להיות קורבן פסול, וגם דבר המעכב בה מביאה לידי פיגול. לא רק ארבע עבודות מביאות אותה לידי פיגול, אם חשבו באחת מארבע עבודות מחשבה של חוץ לזמנו, אלא גם בזריקה, בטבילת האצבע בדם, מכיוון שזו עבודה שמעכבת בקורבן חטאת פנימית, זה גם מביא אותו לידי פיגול, ואם חשבו באותה טבילה מחשבה חוץ לזמנו, הקורבן חטאת הפנימית תהיה פיגול. על כל פנים, מה למדנו? שטבילת אצבע בחטאות הפנימיות מעכבת בהם, ואם חשבו בשעת הטבילת האצבע מחשבה שלא לשמה, זה מביא לידי פיגול.
אומרת הגמרא, אמר רב מרי, אף ענה, נמי תנינה. יש לי לזה ראיה ממשנה. המשנה מדברת לגבי מנחה. עכשיו, כמו שבקורבן יש ארבע עבודות שמעכבות, שזה שחיטה, קבלה, הולכה וזריקה, ככה גם במנחה יש ארבע עבודות מעכבות, שאם חשבו בהם מחשבת פיגול, דיינו שיוכלו את המנחה חוץ לזמנו, אז המנחה תהיה פיגול, וזה מה שהמשנה כאן אומרת. זה הכלל. כל הקומץ ונותן בכלי, כשהכהן בא ולוקח מלא קומצו מהמנחה ושם את זה בתוך כלי שרת, העבודה הזאת, אם היא נעשתה שלא, אם היא נעשתה חוץ לזמנה, במחשבת שהאכילה תהיה חוץ לזמנה, זה הופך להיות פיגול. הוא עושה את המנחה שתהיה פיגול. מה עוד הופך את הקורבן שיהיה פיגול? גם אם הוא עושה את העבודה הבאה של המנחה. והמוליך, המוליך, זה שמוליך את המנחה בשביל להקטיר אותה על המזבח, הוא מוליך את הקומץ להקטיר אותו על המזבח, גם בעבודה הזאת, אם הוא חושב שהאכילה תהיה חוץ לזמנו, הוא מביא את המנחה לידי פיגול. מה עוד? גם המקטיר, זה שלוקח את הקומץ ומקטיר אותו למזבח, גם הוא, אם הוא חשב בשעת ההקטרה, שהוא עושה את ההקטרה על מנת שהאכילה תהיה, אכילת המנחה תהיה חוץ לזמנו, הוא גם מביא את המנחה לידי פיגול. עכשיו, אומרת הגמרא, בשלמה קומץ, זה שהכהן לוקח מלא קומצו מהמנחה, אני מבין למה זה מביא לידי פיגול, כי היינו שוחט, זה נחשב כמו בקורבן רגיל, כששוחטים את הקורבן, כמו ששם השחיטה בעצם מפרידה בין אדם, שזה צורך גבוה שזורקים אותו על המזבח בשביל הקדוש ברוך הוא, לבין הבשר שזה צורך הדיוט לכהנים או לבעלים גם. אם כן, זה דומה העבודה של קמיצה לעבודה של שחיטה. לכן, אם חשבו מחשבת פיגול, זה מפגל את המנחה. מוליך, היינו מוליך, הולכת הקומץ זה כמו הולכת אדם. מה עוד? מקטיר נמי, היינו זורק. הקטרת הקומץ זה כמו זריקת אדם על המזבח, שאתה בעצם מאכיל כביכול את המזבח, את הקומץ כמו שמאכילים אותו את אדם. אלא נותן בכלי? זה שלוקחים את הקומץ ומכניסים אותו בתוך כלי? איזה עבודה זה מתוך הארבע עבודות המעכבות? איזה עבודה זאת? מה הניעו? אילה מדדה מלקבלה, אם תרצה לומר שזה דומה לקבלת אדם, זה לא דומה, כי הרי קבלת אדם, האדם נשפח לבד לתוך הכלי, אתה לא צריך לקחת את אדם בשביל להכניס אותו לתוך הכלי, לעומת זאת בקמיצה, אתה לוקח את הקומץ ומכניס אותו לתוך הכלי, אז זה לא דומה. זה לא יכול להיות, כי מי דמי הטעם לגבי דם ממילא, זה נשפח מעצמו, לעומת זאת אחה, אי הוא כשקיל ורמי, פה לגבי מנחה, הוא לוקח מהקומץ ושם אותו בתוך הכלי, אז זה לא דומה לקבלה. אלא, מה תגיד? באמת, העבודה הזאת של להכניס את הקומץ לתוך כלי לא דומה לאף אחת מארבע עבודות, אלא כיוון דלא סגי דלא יהיב, מכיוון שאי אפשר להקטיר את הקומץ בלי שישימו את המנחה, את הקומץ בתוך הכלי, אז לכן, זו עבודה שמעכבת כפרה, ואפשר לפגל בה. אז אותו דבר, גם לגבי טבילת האצבע בדם, אמנם שזה לא אחת מארבע עבודות, אבל בכל זאת, מכיוון שאי אפשר לחפר בלי טבילת האצבע בדם בחטאות הפנימיות, אז גם שם העבודה הזאת מפגלת. אומרת הגמרא, החנמי, אז זהו, כיוון דלא סגי דלא יהיב, על כורחי עבודה חשובה היא, מכיוון שאי אפשר להכשיר את המנחה, אם לא שישימו את הקומץ בתוך הכלי, אז אם כן זו עבודה חשובה וזה מפגל, ההכנה מכיוון דלא סגי, דלא אביד לה, מכיוון שאי אפשר בלי טבילת האצבע בתוך אדם, אי אפשר בלי שיעשו את העבודה הזאת, אז אם ככה, על כורחי יעיינו הולכה, אז חייב להיות שזה כמו עבודת ההולכה, וזה יפגל בשעת טבילת האצבע, בתוך הדם, בחטאות הפנימיות. אז אם כן, יש לנו ראיה שטבילת האצבע בדם, בחטאות הפנימיות, היא יכולה להביא לידי פיגול. אומרת הגמרא, לא. לעולם דדם אלה קבלה. באמת, הכנסת הקומץ לתוך הכלי זה כמו קבלת הדם. אז תשאל, בקבלת הדם זה נכנס לבד, וקומץ צריך פעולה אקטיבית, פעולה מעשית, ושלכניס את זה לתוך הכלי, בסדר? ודקה אמרת, אחה ממילא, הטעם איול כשקיל ויעיב, זה לא דחייה. אלא כיוון דאידי ואידי מתן כלי הוא, מכיוון שגם כשאדם נכנס לבד בתוך הכלי בקבלת אדם
וגם כשהקומץ לוקח את המנחה ומכניס את זה לתוך הכלי, שתיהם למעשה נכנס החלק של גבוה לתוך הכלי, מה לי ממילא? מה לי כשקיל ויעיב? מה זה משנה אם זה נכנס לבד או שהוא מכניס את זה בצורה מעשית? בכל מקרה זה נכנס לתוך הכלי, אז זה נקרא עבודת הקבלה. אבל דווקא אחד מהעבודות, שזה כמו אחד מארבע עבודות, זה נחשב בזה מחשבת פיגול. אבל אם אתה בא פה עם עבודה חדשה, למרות שהיא מעכבת כפרה, כמו טבילת האצבע בדם, אולי זה לא יוכל להביא את הקורבן לידי פיגול. אז התחייה, זה התחייה למעשה לראיה שרצינו להביא, שטבילת הדם, טבילת האצבע בדם מעכבת ויכולה להיות, להביא את הקורבן לידי פיגול. אומרת הגמרא, טוב, אולי נאמר שזה תלוי במחלוקת תנאים, האם טבילת אצבע בדם מעכבת או לא. האם זה מביא לידי פיגול או לא. למה כתנאי? נתנה אחד הטבילת אצבע מפגלת בחטאת. ברייתא אחת אומרת שזה שהכהן טובל את האצבע בתוך הכלי, בתוך הדם, בחטאת פנימית, הוא יכול אז לחשוב מחשבת פיגול. ותניה אידך לא מפגלת ולא מתפגלת. אי אפשר בשעת טבילת האצבע בדם לחשוב שהאכילה תהיה חוץ לזמנו ואז הקורבן יהיה פיגול, אלא זה לא מפגל. וגם אם בעבודה קודמת, כמו בשחיטה, אם הוא חשב שהטבילת האצבע בדם תהיה בזמן שלא ראוי לטבילת האצבע, דיין חוץ לזמנו, זה גם לא יפגל את הקורבן כשזה נעשה בשאר העבודות, על מנת שטבילת האצבע בדם תהיה מחוץ לזמנו. כי היא לא מפגלת ולא מתפגלת. היא לא מפגלת בשעת טבילת האצבע, והיא לא מתפגלת אם בעבודות אחרות חושבים שטבילת האצבע תעשה חוץ לזמנו, זה לא מתפגל בצורה כזאת הקורבן. אז אם כן, יש פה סתירה בין שתי הברייתות. ברייתא אחת אומרת שטבילת האצבע בדם יש בה דיני פיגול, אפשר לחשוב על מחשבת פיגול, וברייתא אחרת אומרת שאי אפשר. אז מה ההסבר? לכאורה צריך להגיד שזה תלוי במחלוקת תנאים, האם טבילת אצבע בדם בחטאות הפנימיות מעכבת או לא. מה אליו? תנאי היא. זה לא מחלוקת האם טבילת אצבע בכלי נחשב הולכה או שזה לא נחשב הולכה, אלא המחלוקת היא משהו אחר לגמרי. באמת כולם מסכימים שטבילת אצבע בדם ודאי נקראת כמו מחשבת הולכה, כמו מחשבה בשעת עבודת ההולכה. אלא המחלוקת היא האם בכלל עבודת הולכה היא עבודה ששייך בה מחשבת, מחשבה פסולה או לא. המחלוקת של רבנן ורבי שמעון במשנה שלנו. אומרת הגמרא, לא, רבנן, זה שכתוב שמחשבת פיגול תופסת בטבילת האצבע בדם, זה לפי דעת רבנן שסוברים שעבודת ההולכה יש בה דיני פיגול, והרבי שמעון, מה שכתוב שעבודת טבילת האצבע בדם לא מפגלת, זה לפי דעת רבי שמעון שסובר שגם בהולכה העבודה, המחשבה פסולה לא פוסלת, וגם פיגול, מחשבת פיגול לא מפגלת את הקורבן בעבודה הזאת, מכיוון שרבי שמעון סובר שהולכה זה עבודה שאפשר גם בלעדיה, כי אפשר הרי לשחוט את הקורבן סמוך למזבח ולזרוק את הדם ישר בלי לעשות הולכה. שואלת הגמרא, אי רבי שמעון, מה אתה רוצה להגיד שהברייתא השנייה שאומרת שבטבילת האצבע בדם זה לא נחשב בזה הלכות פיגול, זה לפי דעת רבי שמעון? זה לא יכול להיות, כי אם זה לפי דעת רבי שמעון, מהי עירייה טבילת אצבע? מה, לקחת דוגמה אחת של טבילת אצבע בתוך אדם ששם לא שייך דין פיגול? לפי דעת רבי שמעון, כל חטאות פנימיות לא שייך בהם בכלל דיני פיגול. כי איפה זורקים את הדם של חטאת פנימית? על המזבח הפנימי, על המזבח הזהב, על הפרוכת, בקודש הקודשים. זה לא דומה בכלל לקורבן שלמים. קורבן שלמים, איפה זורקים את הדם? על המזבח החיצון. אז אם כן, הוא בכלל לא שייך לדיני פיגול, גם לא בעבודות האחרות, מכיוון שהוא לא דומה לקורבן שלמים. כן? מה העיר טבילת אצבע? אמר, כל שאינו על המזבח החיצון כשלמים, אין בו משום פיגול. לפי דעת רבי שמעון, כל סוג עבודה שלא זורקים את הדם, כל סוג קורבן שלא זורקים את הדם שלו על המזבח החיצון, כמו חטאות פנימיות למשל, שזורקים אותם בפנים, בתוך ההיכל ובתוך קודש הקודשים, אין בהם דין פיגול. כי הם לא דומים לשלמים. אז מה לקחת דוגמה? טבילת אצבע בדם? כל העבודות של חטאות הפנימיות לא שייך בהם דין פיגול. אז ודאי אם כן, הברייתא השנייה לא הולכת לפי דעת רבי שמעון, כי כתוב שרק טבילת האצבע בדם בחטאות הפנימיות אין בהם דין פיגול. אלא, והרבנן. גם הברייתא שאומרת שבדיני טבילת אצבע בדם יש דין פיגול, וגם איפה שכתוב הברייתא שאין דין פיגול, שתיהם זה לפי דעת רבנן. נו, אז לכאורה זה סתירה. מה התשובה? ולא קשיא, תלוי איזה קורבן חטאת. כאן בחטאות החיצוניות, מה שכתוב שטבילת הדם, טבילת האצבע בדם, לא עושה את העבודה שתהיה פיגול. זה מדובר בחטאות החיצוניות
ששם התורה לא אומרת מפורש שיש כזאת עבודה של טבילת האצבע בדם, אלא כתוב, הפסוק אומר, ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו. לא כתוב מפורש צריך לטבול את האצבע. אז אם כן, גם אם היה שם מחשבת פיגול, זה לא מפגל את הקורבן. כי זה לא עבודה שכתובה בתורה מפורש שצריך לטבול את האצבע בדם. וכאן, מה שכתוב שזה כן מפגל טבילת אצבע, זה בחטאות הפנימיות. שואלת הגמרא, החטאות החיצוניות פשיטה, לא כתיב בו וטבל. ברור שבחטאות החיצוניות, הטבילת האצבע בדם לא מפגלת, כי הרי התורה בכלל לא אומרת שצריך לטבול את האצבע שם. לא כתוב וטבל. אומרת הגמרא, הצטריך, סל קלטה חמינה, הועיל וכתיב ולקח. התורה לא אומרת וטבל, אבל התורה אומרת הכל כדי שתבין שצריך לטבול את האצבע בדם. כי הרי התורה אומרת ולקח. מה קורה אם עלה לך על, הדם, על היד דם של הקורבן בלי שאתה טבלת את האצבע שלך בדם? למשל, ויעתי קוף רמי לו, מה קורה אם מגיע איזה קוף מהג'ונגל ושם לך דם של הקורבן חטאת על האצבע? וכי אתה יכול לעזות את זה בחטאות החיצוניות? אתה לא יכול, אפילו שלא כתוב לך וטבלת האצבע בדם, בכל זאת אתה צריך מעצמך לבוא ולקחת. אז אתה מבין לבד, איך אתה תיקח? אתה חייב לטבול את האצבע שלך בתוך הדם. אז כאילו התורה כותבת וטבל, אז אם כן, אפילו שזה לא כתוב מפורש, אז נחשב את זה כאילו זה כן כתוב מפורש אולי. אז כי הרי אם קוף בא ושמת את האדם על האצבע, בא אלה משקל זמנה אחריתי. הרי הכהן יצטרך להכניס את האצבע לתוך האדם בכל מקרה, וזה לא יועיל שיש לו דם על האצבע, כי הוא יצטרך לקחת מעצמו. אז כמען דכתיב וטבל דמי, זה כאילו שכתוב התורה וטבל אצבעו בדם, כי למעשה הכל כתוב, התורה כותבת את הכל שתבין שהכהן צריך לטבול את אצבעו בדם. אז אמנם לא כתוב המילה וטבל, אבל על כל פנים זה מה שבעצם התורה מתכוון שאתה תעשה. אז אולי הייתי חושב שהטבילת אצבע בדם מפגלת את הקורבן, לכן אומרת הגמרא כאן, כמה שמלן שלו, שבכיוון שבחטאות החיצוניות לא כתוב מפורש בתורה וטבל, לכן זה לא עבודה כל כך חשובה, ואם בשעת העבודה של טבילת האצבע בדם הוא חשב מחשבת פיגול, זה לא מפגל את הקורבן. להכי לא כתב וטבל, התורה בכוונה לא כתבה בטבילה של האצבע בדם בחטאות החיצוניות את המילה וטבל, אתה יודע למה? דמשמע הכי, זה משמע מצד אחד שאתה צריך לטבול באמת את האצבע בדם, כי כתוב ולקח שאתה צריך מעצמך לקחת, ומשמע אחי, זה גם משמע אבל שהעבודה הזאת היא לא חשובה עבודת הטבילת האצבע בדם, ולכן זה לא מפגל את הקורבן. אם חשבת בשעת טבילת האצבע בחטאות החיצוניות מחשבת פיגול, הקורבן לא יהיה פיגול,